כדור חמת בוטנים בגביע עם סירופ שוקולד והמון סוכריות. בעצם אולי תשים לי 2 כדורים. יום רע, ג'ורג'. נכשלתי במבחן בגיאוגרפיה. הג'ינס האהוב עליי נקרע והראש שלי שוב נתקע בתוך התא שלי. מכאן אי אפשר להידרדר. ואולי כן. היי אלן, מוס תותים בשבילי ופנטזיה טופי לחברתי קוקו. רגע אחד, את קוקו טיילור? האחת והיחידה, מותק. יש לי את כל האלבומים שלך. כוח הטבע הכי אהוב עליי. אבל אין כמו השיר וואנג דנג דודל במראית הארץ. תודה רבה. תמיד נחמד לי לפגוש חובבי בלוז. אתה מוזמן אליי בשבת. יהיה כיבוד קל, ארוחה, ואז ננגן יחד. גם אתה מוזמן. תביא איתך 2 דליים של פנטזיית הטופי הזאת. מי זאת הייתה? קוקו טיילור, אחת מזמרות הבלוז הכי טובות בעולם. לא שמעת עליה? לא ממש. אמא, אני הולך הביתה. ג'ורג' לא שמע על קוקו בחיים. היא תעודד אותך הרבה יותר מגלידה. מהר. ג'ורג' שר בלוז גדול הקרניים. בחיים שלי לא שמעתי קול כזה. נכון, זה תערובת של בטי סמית ומאדי ווקר. מאדי מה? אתה לא שמעת גם על מאדי ווקר? אתה לא יודע מה אתה מפסיד. אתה צריך לקחת איתך כמה תקליטורים ביתה. אבא שלי הכיר לי את הבלוז בגיל 5 ומאז אני אוהב אותו. אפילו כתבתי כמה שירים. 3.141 זהו פאי, או 3.141 זהו פאי, והוא עוזר לחשב את הקוטר של המעגל. כתבת שיר על חשבון? זמרי בלוז לא שרים רק על אהבה נכזבת או פיטורים. כלומר, אני יכול לכתוב גם שיר על חברות עם גולם שעשוי מעץ? בתנאי שתשיר מכל הלב ולא תסתיר את הרגשות, כי זה מה שהכי חשוב בבלוז. שלום גברת מקריידי, הבאתי ממתקים. תודה לך ג'ורג', בוא תיכנס. היי ג'ורג', למה עניבה? חשבתי שאני צריך להתלבש כי אני מופיע. אתה לא תנגן במפוחית, נכון? זה מה שתכננתי. למה? גם את תכננת לנגן במפוחית? מה פתאום, אני לא רוצה לנגן. גם אני לא. למה לי להביך את עצמי לפני זמרת הבלוז הכי טובה בעולם? אני מציעה לך לא לשיר. שמעתי אותך וזה נשמע כמו נמו שעושה אמבטיה. תודה רבה, תודה רבה לכם. טוב, מי עכשיו? מה עם הילד עם הקרניים היפהפיות? בואו, כבר הבאת את המפוחית, אז גש לעבודה. כן, קדימה ג'ורג', קדימה, יו-הו! השפתיים שלי התייבשו. אני צריך מים, מים. כולם מחכים לי. צריך לעשות משהו. לשיר שאני כתבתי קוראים הבלוז של פינוקיו. היה חבר טוב שראשו עשוי מעץ. כן, היה חבר טוב שראשו עשוי מעץ, אבל הוא ידע לשמוע. מה הוא אומר? הוא נשמע כמו עכבר. לא שומעים אותך מתוק. רק רגע אחד. כל הזמרים מתרגשים. הנה אני שרה כבר 50 שנה ועדיין יש לי פרפרים. אולי תישאר לאכול קצת גלידה? לא תודה. טוב, זה ברור. אבל אתה יכול לחזור ולשיר לי את השיר, קרניים יפות. אני אהיה כאן. מספיק, זה לא היה כל כך גרוע. אף אחד לא שמע.
ואם הם היו שומעים הייתי נשמע נורא. אני לא יודע לשיר. זה לא נכון, ג'ורג'. יש לך קול נפלא, במיוחד כשהוא יוצא דרכי. אבל רק אתה חושב ככה. אני אחזיר למוח את התקליטורים. טאז' מהל, לא יצא לי להקשיב לזה. בוא נשמע אותו. אתה ממהר? לאן אתה מאחר? נקודת מפנה מיסיסיפי, כמות אוכלוסין 10. זה לא בדיוק מקום פופולרי, אה? בוא נראה אם יש כאן משהו לשתות. שלום לכם, חם מאוד בחוץ. אפשר לעניין אתכם בלימונדה? אני מעדיף משחת נעליים, אבל אסתדר עם זה. $5 בבקשה. אין לי $5. קח את השעון במקום. אם לא תשלמו לי, אני אצטרך לקרוא לשריף. שריף! וואו, עכשיו תקשיבו לי. אתם הולכים איתי, אני גם השריף כאן. לא, אין דרך אחרת לשלם לך? אתה שר? טוב, הרגע כתבתי שיר, אבל... נשמע. אתם תוכלו לשלם לי בשירה. אני מחכה עד השקיעה, אחרת שניכם תלכו לקלבוש. לקלבוש? רק לא לקלבוש. מה זה קלבוש, ג'ורג'? לא יודע, אבל זה לא נשמע טוב. עדיף להתחיל לשיר. אתה תשיר, אני התופף. היו היה חבר טוב, שראשו עשוי מעץ. היו היה חבר טוב, מוזר מאוד. לקרניים האלה יש קול של עכבר. כן. זה הכל? אין בית שני? אין טעם. שמעת אותה, אני שר כמו עכבר. אז גם לעכבר יש רגשות, לא? תכניס קצת רגש לשיר. אבל הוא ידע להקשיב ולעזור כשיש צרות גדולות. זהו זה. אתה מתכוון למה שאתה אומר. אתה יודע מה? אתה מוכשר. אבל אל תפחד להראות זאת. מה איתי? לי אין כישרון? Bet your life, your sweet wife will catch more fish than you. Many fish bites if you got good bait. Here's a little tip that I would like to... ידיים למעלה! מצטער. וואו, גיטרה יפה. אפשר לראות אותה? זהירות. היא לא מכוונת. לא, אתה לא מחזיק נכון. צריך ללחוץ על המיתרים כדי לנגן אקורד. היי, זה לא רע. מכיר עוד אקורדים? בתור גולם, אני אמור לייעץ לך לא לעשות זאת. למה? קוקו אמרה שאחזור להשמיע לה את השיר, ועכשיו אני מוכן. תיקח אותי איתך. אני אוכל לחמם אותה עם כמה בדיחות קרש. סליחה וואלי, אני אעשה את זה לבדי. אל תחשוב שאני לא מבין מה קורה כאן. הכל השתנה בינינו מאז שבנית את הגיטרה. אבל גם אני מוזיקלי. אני יכול לשיר בזמן שאתה שותה מים. גיטרה לא יכולה לשיר. שלום גברת מקריידי. גברת טיילור נמצאת? אני כאן, אבל אתה קורא לי קוקו. תיכנס. אני מחכה לחבר שצריך לקפוץ. ועכשיו אני אתפוס 2 ציפורים במכה אחת. כתבתי שיר חדש. הוא לא מגובש, אבל הוא הולך ככה. אני מצטער, הידיים שלי מזיעות. תירגע מותק, זו רק אני קוקו. אני לא מר עכבר. תכף חוזרת. לפעמים אני מרגיש מוזר, אני לא יודע מה לומר. כן, לפעמים אני מרגיש מוזר ולא יודע מה לומר. במקום זה הגיטרה מנגנת בלוז,
זה לא טוב. זה הכל? אין בית שני? אתה... טאג' מהל, נעים לי מאוד. וזה ג'ורג', הוא בא לנגן לי שיר שהוא עובד עליו עכשיו. אל תפסיק רק בגללי. אהבתי את מה ששמעתי. אבל נקרא לי מיתר. נתקן את זה. תמיד יש לי כמה מיתרים לשעת חירום. אבל בינתיים אני יכול ללוות אותך. אתה ניגנת בלוז 12 תיבות במקצב 4/4, נכון? הקרניים שלי גדולות ולכן קשה למצוא לי כובע. הקרניים שלו גדולות ולכן קשה למצוא לו כובע. אולי תנסה את הכובע שלי? וכדי לחמם את הראש זה נשאר לי את הבלוז. שכחתי את השורה הבאה. אז תמציא שורה. אני שכחתי את השורה, אז יש לי אחת במקומה. בדיוק, קרניים. כן, שכחנו את השורה. אז נשאיר את זאת במקומה. נשאיר את הבלוז. ואני אשאיר את הבלוז עד שאצטרך לישון.